איך זה התחיל? איך זה התחיל? בקיצור... ספרו למינה, לדודה מינה, מצפת. בקיצור, אז היא הייתה קצת עצובה. מה? הייתה עצובה, הייתה פורי. וראיתי שעצובה ככה, אז מצאתי דרך, אני שמתי על העין כבר לפני. ראיתי מה אמור, ולא ידעתי מתי לתקוף. מתי השטח פנוי. ואז ראיתי ככה, היינו בבית של חברים, שאני גם אחר, אז היא הגיעה לשם, הייתה שם. ותפסת אותה לשיחה ככה... הוא היה גם בבאסה. לא הייתי בבאסה, אני הייתי בבאסה. תודה. אני הבנתי את הבאסה שלה. לא יודע איזה סיטואציה. וזהו, ודיברנו. אחרי שדרך הפייסבוק שלחתי לה אם יש עוד משהו שלא סיימנו לדבר ורוצה, אז מוזמנת. אני פנוי לעזור. הוא לא השאיר מספר. הוא לא השאיר. כאילו בכוונה, למה? מה הייתה הכוונה שלו? לא ישבתי לספר. מה זה ברור? מה הוא רצה? לדבר? לא, היא... רוצה שאני שאת? כן. תעשי את הצד הבא. הוא לקח כמה חודשים. כן, ואז היא שלחה לי, ואז היא שלחה חכי, אחרי זה את מספרת את הקטע שלה. גם הקילופים והתוספות. אבל לא סיימת. לא, זהו, ואז... כן, ואז התחלנו התחלנו קשר, נפגשנו כמה פעמים בהרצליה, אצל חברה שלה, ויצאנו כמה פעמים לצד גם פעם אחת, מתי זה היה? בתל אביב. בא להם הולד שלי, נכון? נכון. זה היה ממש טוב, זה היה שעוד. היה להם הולדת וזה, אמרה שהיא רוצה, יש לה הולדת לכותל, בהולדת שלה. אבל לא היינו חברים, זה לא היה... זהו, והגעתי לירושלים. נסעתי לירושלים. וזה היה אחד הפעמים שיצא. הם יצאו לכותל. טסתי אחרי יומיים. טסתי. טסה. ברכה לי. ברכה? מתה מברכה. ברכה לי. יצא לעולם. והיא עשתה לי חטף ביום אותה. של הטיסה. נכון. שעה לפני שהיא יצאה לטיסה, עשיתי לה אבחון. וראיתי שיש לה באבחון, דבר אחד שזכרתי, משהו שאני זוכרת, שהיא הולכת להפסיד משהו. יש לה עניין של רווח מול הפסד. ולא ידעתי בכלל למה אני מתכוונת, אני רק מתרגמת את הצבע שלי. אמרת, את מבינה מה את הולכת להפסיד לעומת הרווח? משהו כזה? היא אמרה, כן, אני מבינה, לא סיפרה מילה, ולא רצת טיפות, ואני לא רוצה את זה. היא עפה לאמריקה. המשך. אחרי שחזרה מאמריקה. אחרי כמה שנים? לא, זה שנה. שנה? 4 חודשים. הוא לא יודע מספר זמן. כמה זמן? 4 חודשים? לא היו מוכנים לתת לנו... 9 חודשים. שהוא היה 10 חודשים יותר. 10 חודשים. הייתי מוכן. מה את אומרת לי? זה היה 9 חודשים. יותר מ9 חודשים. שבועיים אחרי שנפרדנו. בסדר. זה בסביבות 10 חודשים. כמה זמן היית בארצות הברית? לא, מה אנחנו נשנו? כמה זמן? ואז חזר? חזר. לא הרבה זמן אחרי זה. נפגשנו הייתם ביחד, היה לו חברה. שזה אבל זה לא היה הרבה זמן. כן, זה הפסידה. הוא גם הפסידה, אמרתי לו את זה גם, הוא נתן לי לרצת. אני לא יודעת את הבחירה שלה. אם היה לך לא מתחיל שלה. לא טעמנו, זה לא הרע, הוא כל כך רצתה לטוס, אני כאילו לא להשתחרר, היא רצתה, היא גם לא הייתה, זה לא היה שלב שזה מתאים, לא, זה מהמפנים, זה לא היה מספיק, זה לא היה זמן. לקח לי כמה חודשים להבין מה אבינו ומה טוב.
אתם רואים פה את החוקיות בצבעים? חכי, גם את בעצם. בורדו. גם היא לא בעצם בורדו. ארגמן. היא סגולה. כן, כולנו היום, זה הדומיננטי. זה הצבע של אהבה שאני תלויה בדבר. אהבה אימהית, שאוהבים בכל מצב. פלאפון והשיער, כן? השיער קצת שלה קצת מסביר. מה קורה כל הילד? רגע, גמרתם את הסיפור שאתם מרשים לעצמכם להיות בהפסקה? רגע. הלו. הלו. זהו, אחרי 10 חודשים, בוא נגיד, פלוס מינוס, שלחתי לה איזו הודעה, ואני נפרדתי זה כאילו פה המקום של הסיפור שלי. לא, אז כן, פה מתחיל להיכנס האמא הזה. נפרדת לפני שנה ביום כיפור? כאן יש לנו עוד סלט דרך הטבע. ביום כיפור? מה זה? סלט, עוד סלט אחד. איך ביום כיפור? זה כבר שנה? תתאמו גם את זה. זה, ומה הבאת לפני זה? הירקות. אז מה היה שם? תתאמו את זה, תראו. סלט דרך הטבע. זוכרת משהו? אני בטח שאני... כך, דרך הטבע. יכול להיות שאמרתי ישר כן? נתת לה הוראה. והכיפים. לא, הייתי, בדיוק נפרדתי, היה איזה שבועיים קרה ש... זה לא עשיתי גם, לא היה להם ישר, אני נפרד ישר, אבל לא התאפקתי. ושלחתי לה הודעה בפייסבוק, שלום, לפלאפון שלחתי, שלום, שלום, שלחתי לה, ואז אחרי יומיים, משהו כזה, היא ענתה. יש לה, נראה לי מה משהו? אני חושבת שיש לך טעות? לא הבנתי למה שהוא לא, שלחת שלום גם לך, משהו כזה. שלום גם לך. ואז התחלנו. שלום ועוד שלום. סמיילי, נקודה, 3. אז עכשיו בהתחלה אתה התקרבת את הסיבה, ומה אמרת בראש עכשיו? אתם לקראת סיום פרק ראשון. יש לנו עוד קצת זמן, יש לנו עוד קצת זמן. למה לא מבינים? הם מחכים לסגור את הפרק הראשון של חיים של כאלה. גם לנו יש סיפור. לי יש סיפור, אבל לא אין מקום, אתם צריכים לעשות... לא, כאילו עלינו. בטח שיש, זה הפרק הבא. אני זאת שעשיתי את הבלגן. אבל הם לא מוכנים, לא מבינים את הרמז. זה נגמר הזמן? הכנה לחתונה. לפני החתונה? רוצים לחופה? וואו! בוא נגמור את העסק, לא בכל העניינים האלה, והאוכל, והרשימות. בואו תתחתנו. עכשיו יש וככה ההורים, אחר כך לא של אישה. לאמא שלך מסכים. תבקש את הקבבים שנשארו לאבא שלך. לא, זה מתאים לך. הקבבים שנשארו. זה המקום הראשון. זה שתהיה? כן.